שלום, השם שלי זרון, ברוכים הבאים לאסתטיק אינטרנשיונל, העולם הענקי שבעצם של כל האסתטיקה בכל רחבי אירופה. אז ברוכים הבאים למרפאתו של דוקטור בי, וכבר אראה לכם הכל. אז ברוכים הבאים, כאן בעצם זה הכניסה של אסתטיק אינטרנשיונל, המרפאה הכי מתקדמת לכל תעשיית בעצם האסתטיקה. גוד ניידן, ילנה. בוקר טוב. בעצם כאן אנחנו מגיעים לכניסה של הקליניקה, בעצם כאן כל הקבלת פנים, כאן אנחנו ממתינים לפני שאנחנו רואים את כל הרופאים המפורסמים שבעצם דוקטור בי הביא לאסתטיק אינטרנשיונל. אז בעצם עכשיו כאן אני אחכה לפני שאני אראה את הרופא, וכבר אני גם אראה לכם את כל הקליניקה של דוקטור בי. פה בעצם אנחנו כבר מתקדמים ללב המרפאה, שבעצם אנחנו רואים פה את כל החדרי ניתוח שכבר תראו. בעצם מדובר פה לא רק בחדרי ניתוח, אלא גם בחדרים שהם למילוי של בוטוקס, כל הבעיות שבעצם להזהות יתר. בעצם שאסתטיק אינטרנשיונל זה הרופאים שפיתחו את כל הדברים האלה, אז כבר אתם תראו את כל הקליניקה, את כל החדרים, וכבר אני אראה לכם בעצם הכל. אז בעצם אנחנו כבר נמצאים בלב הקליניקה, אנחנו כמעט כבר מסיימים את הקומה הראשונה. פה בעצם זה חדר מרפאת השיניים שלנו, שביום אחד מוציאים שיניים מושלמות. בעצם אתם יכולים לראות, הכל נורא נוח פה, הכל נורא בשירות VIP, הכל נורא שונה, הכל נורא ספייס. לגמרי אירופה, טיסה של שעה מישראל, ואתה מרגיש בצד אחר בעולם, וחוויית שירות מדהימה. ממליץ לכם בחום. בעצם עכשיו אנחנו נכנסים לחדרי ניתוח, אני כבר כיסיתי את כולי. בעצם כאן זה עומק של השתלות שיער, כאן אנחנו בעצם רואים את הכל. אתם יכולים להסתכל בעצם על מטופלים שכבר עוברים את הניתוח ואת השתלת שיער. באמת שזה מקום מדהים ומאוד מאוד מעניין ואפילו מרגש. טוב, פה בעצם מדובר בכל חדרי הניתוח שלנו. יש פה 5 חדרי ניתוח, 3 חדרים של התאוששות. בעצם זה הבית חולים הכי ענק בכל אירופה. כאן בעצם נמצאים הרופאים הכי הכי מפורסמים בכל העולם, שבעצם קיפצו אותם למקום אחד שנקרא אסתטיק אינטרנשיונל. אז כבר אתם תראו את החדרי ניתוח, כבר אני אראה לכם את הכל, והכל בפתח. טוב, אז פה זה בעצם... אחרי החדר ניתוח, אחרי הכל, בעצם כאן אנחנו מגיעים להתאוששות. כאן בעצם נותנים לכם את השירות הכי, הכי, הכי טוב שתיארתם לעצמכם. אתם יכולים בעצם גם לראות פחות או יותר, אנחנו כרגע באמת פה בתפוסה מלאה, כל החדרי ניתוח עמוסים. אני לא רוצה להפריע למטופלים שלנו, אבל בעצם כמו שאתם רואים, המצב פה וואו, מדובר פה בניתוחים היסטריים, מדובר פה גם בשירות טוב, יש לכם פה אוכל חם, אנשים טובים. מה שמדובר פה בעצם באסתטיק אינטרנשיונל, שאם את רוצה גוף יפה, אם את רוצה תוצאה באמת באמת יפה ותוצאה ממש ממש טובה, אז זה המקום. אסתטיק אינטרנשיונל בעצם, מה שהיא דוגלת בעצם בשיטה שלה, זה קודם כל אחריות מלאה לאורך כל השנים, שבעצם אנחנו מתחייבים על תוצאה שהיא וואו. אז בעצם זה גם הפלוס האדיר שיש ללקוחות שלנו, כי לא קורה מצב שלקוחה היא לא מרוצה, או לקוח שהוא לא מרוצה מהמקום. וכל השאר זה כבר איתי בהמשך.